תתחיל, בשביל. אחרי זה מסננים, אז טוב. ידעתם בפניך, אדוני אלינו ולאב אדוני שתרינה במאות תורתך לצלם מכל מחשב ותאותם בדיני איסור ויתר. ובדיני מהון אותם בהוריים בלימוד גלנה, ובבטן נפלט מתורתך, מה ששגיתי כבר עמדיני על האמת והקצים מפיל בעמק עד מאוד. ידעתנו יותר מחוכמם, ידעת עזבונה ולא קשה בדבר הלכה, וסמכו בחבריי ולא קשלו חבריי ואשמח בהם. תודה רבה, ברוך תהיה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. אמן. בעזרת השם, בזכות רבנו הקדוש, הלכות בהמה וחיה טהורה. הלכה ד'. כי עיקר הרע והתרומה, אומר רבי נתן, מלכתי מוהר"ן, זה תורה נ"א. עיקר הרע והתרומה הוא השקר. ועיקר הטוב והקדושה הוא האמת. ועוצם התגברות השקר מחמת שהוא הרבה מאוד, כמעט בלי גבול. אני מתחיל פה באמצע, זה עוד כף ג' כבר, אז זה אחרי הרבה הקדמות שרבי נתן הקדים מקודם, שדילגתי אליהם, אי אפשר בשעה אחת להספיק הכל. אז אני אנסה להשלים מה שצריך ככה בעל פה. בכל אופן, מה שרבנו אומר שם בתורה נ"א, שהאמת הוא אחד, האמת הוא אחד, והשקר הוא הרבה. כזה בלשון של רבנו, כי אני לא יודע למה, אבל יש לדבר הזה, יש לאנשים שאלות. דבר מאוד מאוד פשוט, ויש לזה, לאנשים על זה שאלות. והתאבות השקר, שהוא הרע, שהוא הטומאה, הוא מחמת הריחוק מאחד. כי הרע הוא נגדיות, למשל. כל משהו נגד רצונו של אדם הוא רע. כן, זה הגדרה של רבנו. כל דבר שהוא נגד רצונו של אדם הוא רע. זה האדם רוצה שילך כמו שהוא רוצה. כל דבר שהולך הפוך זה רע לו. ובאחד אין שייך נגדיות. באחד לא שייך, אין מה שיעמוד ממול. אלא כולו טוב. כולו טוב. וזה שאמרו חז"ל, ביום ההוא יהיה השם אחד וכולי. שיהיה כולו הטוב והמתים. כי באחד אין שייך רע. ועל כן לעתיד לבוא יקוים שפת אמת היא כל עד. עכשיו הנקודה. כי יהיה אז כולו אחד, כולו טוב. כי אמת הוא אחד. למשל, דוגמה לזה, על כלי כסף. כשאומרים עליו שהוא כלי כסף, הוא האמת. כי זה, רק זה האמת. מה שהוא, הוא, ולא שום דבר אחר. אבל כשאומרים עליו שהוא כלי זהב, הוא שקר. נמצא שהאמת הוא אחד. כי אי אפשר לומר אמת רק שהוא כלי כסף, לא יותר. אבל השקר הוא הרבה. כי אפשר לומר שהוא כלי זהב וכלי נחושת ושאר שמות. אפשר להגיד גם שזה חתול, לא חייב להגיד שזה כלי בכלל. יש אין סוף דברים שאפשר להגיד על זה שזה לא נכון. רק דבר אחד אפשר להגיד שזה נכון. נמצא שהשקר הוא בפנת ביקשו חשבונות רבים. אז על הדבר הזה, פה הולך רבי נתן. עיקר הטוב והקדושה הוא האמת, ועוצם התגברות השקר, מחמת שהוא הרבה מאוד, כמעט בלי גבול, הוא נכנע ונתבטל ונופל על ידי זה בעצמו. בחינת את אשר שלט האדם, באדם, לרע לא די כה. אז הוא אומר, כיוון שהשקר יכול להתגבר ולשקר עוד ועוד ועוד בכל מיני שקרים, ואין לו גבול כמעט, אז לכן, זה בעצמו מפיל אותו. זה מה שרבי נתן רוצה פה להראות לנו עכשיו, איך שבאמת ההתגברות הנוראה של השקר היא בעצם המפלה שלו. וגם כשאדם רואה שעובר עליו דברים נוראים, והחיים שלו הם נראים לא כמו שהוא היה רוצה, כי מה שהולך נגד רצונו של אדם הוא רע. ככה אומר פה רבנו. כשאדם רואה כמה רע, הכל הפוך, לא כמו שהוא רוצה, שלא ייבהל מזה, שלא יתבלבל מזה. כי דווקא על ידי זה שזה כל כך רע, דווקא על ידי זה זה ייפול. אבל עכשיו ניכנס לעניין, ננסה להבין איך זה עובד. כי כל מה שהשקר מתגבר ביותר, על ידי ריבוי נחלה ועמימותו בלי שיעור, על ידי כל זה ניכר האמת בסופו. דווקא זה מזהיר את האמת, כי סוף כל סוף מי שחפץ באמת, רואה האמת דווקא על ידי זה. דווקא מחמת שהשקר מתגבר מאוד, דווקא על ידי זה האמת מתבהרת. מקודם הוא הסביר קצת את העניין הזה, שלמה השקר באמת הוא לא בלי גבול לגמרי, למה יש לו בסוף בכל זאת איזה גבול,
כי הקדוש ברוך הוא שלא רצה לתת לו כוח כזה, הוא ברא את האדם באופן שאדם לא מוכן לקבל שקר גמור. שקר גמור, הבן אדם דוחה, הוא לא מוכן לקבל, אבל אם יש בשביל קריצת אמת, הוא יכול לרמות אותו. אפשר, השקר בשביל לרמות, בשביל לשקר, הוא חייב כל שקר שאין, אין אמת בתחילתו, אינו מתקיים בסופו. וכיוון שהוא חייב להתחיל עם איזה אמת, לכן יש, הוא מוגבל קצת. יש אחיזה מסוימת, כאילו. מה? יש אחיזה כאילו מסוימת ומשהו. אז זה מגביל אותו. ההכרח שהוא מוכרח להצמד אל האמת, בקצת הכל פנים זה מגביל אותו. אבל באמת, חוץ מזה, אחר כך הוא יכול להמשיך הרבה הרבה, כמעט בלי שיעור. כמעט בלי שיעור. ויותר מזה מבואר העניין להחכם, המבין מדעתו, החפץ באמת לאמיתו. וזה מבחינת כיסוי אדם באפר. כי האפר, הכל בא מן האפר. כי האדם הוא הנפש. והחיות שבחי, ושם אחיזת, עיקר אחיזת הרע, שהוא רוח הבהמיות. כי באמת, בחי נאחז הרע ביותר. כי הרע, שהוא נגדיות, לנו, אנחנו לא כל כך מרגישים את זה. מי ששקוע בבהמיות, אז הבהמיות לא מפריעה לו, היא לא מנגדת אותו. אבל הקדוש ברוך הוא שרוצה אותנו, שאנחנו נהיה אנשי אמת, שנהיה אנשים אלוקיים, שנהיה ממלכת כהנים, וגוי קדוש, הבהמיות זה הפך שלנו. הבהמיות זה נגדיות לנו. וזה הרע, זה התאומה, שאנחנו נמשכים אחרי גשמיות, אנחנו נמשכים אחרי הנאות גשמיות, אחרי מטרות גשמיות. הבהמה היא התגלמות, היא התגשמות של הדבר הזה, של נפש שהיא רוצה רק גשמיות, אין לה שום הרגשה ברוחניות. ושם עיקר אחיזת הרע, שהוא רוח הבהמיות. וצריכים לבררו כאן, צריך לברר את הנפש הזו, כי באמת בתוך תוכה מלובשת נפש קדושה, שהיא גבוהה, זה בתורה יוזן, רבנו מבאר את זה בצורה נפלאה, שיש טוב שהוא כבוש בין הקליפות, ואת הטוב הזה צריך להודיע לו את המעלה שלו, הוא לא יודע. כיוון שאדם הוא נמצא בתוך רוח הבהמיות, הוא לא מרגיש את הנפש האלוקית שלו, הוא לא מרגיש את השאיפות העליונות שלו. הוא לא יודע מי הוא בכלל, הוא לא יודע לאן הוא צריך להגיע, איזה מקום מזומן לו, אם הוא יסיר את הגשמיות מעליו וידבק בקדושה, הוא לא משאל בדעתו לאן הוא יגיע, צריך להודיע לו את זה. צריך לבררו, להודיע לטוב את מעלתו, כדי שיעלה הטוב מהרע. מי זה צריך להודיע? לטוב שכבוש בנו, בתוך הבהמיות. לעצמנו, אני יודע. כן, כן, לעצמנו, צריך להודיע את זה. אני אקרא לך אולי מבפנים. לתורה י' ז', רבנו מדבר על זה, זה דבר שלמה, רק מהעניין הזה. אנה בריאה קלה שבים, ואזילנה לפומה דלוויתן. טוב, כאן מדבר על גרים, ועל נשמות ישראל שכבושות בין הגויים. טוב, אני לא חושב שדע להיכנס לזה, זה יסיט אותנו מן הנושא. אולי בהלבשה הזאת, כי רב ספרא משתאי, רב ספרא היה מספר, פעם אחת הלכתי, הייתי נוסע בספינה וראיתי את אותו הדג שהוציא את הראש שלו מהמים, ויש לו קרניים. לדג הזה דג עם קרניים. דג עם קרניים. ראיתם כזה דבר פעם? דג עם קרניים. וחקוק על הקרניים שלו, אנה בריאה קלה שבים, והווה נשין פרסה. אני הבריאה הכי קטנה בים, והגודל שלי זה 300 פרסאות, זה 1,200 קילומטר. ואז הנה, לפומה דלוויתן, ואני עכשיו בדרך להיות נבלע ללוויתן. אני ארוחת בוקר של הלוויתן היום. אמר רב אשי, הדג הזה שאתה ראית, הוא אמר את זה לרב ספרא, הדג הזה שאתה ראית, הוא איזה דיימה, וזה עז הים. הדג הזה נקרא עז הים. עז הים, דבחישה, שהיא יצחה קרניים, כי היא חופרת עם הקרניים בקרקע של הים, להוציא משם את המזונות שלה, והיא התלקר לה כדי לבחוש בקרקע. אז הוא אומר פה קברה, מי זה הדג הזה? זה בחינת הטוב, שמחלקי נשמות ישראל עם הגרים. כי דגים אספתן מטהרתן. הדגים לא צריכים שחיטה. אוספים אותם, וזה הטהרה שלהם. זה מנת חלקי הנשמות, בחינת רוחו ונשמתו, אליו יאסוף. וכולי.
והיינו, והיה פקרה שהדג הזה, הוא היה מוציא את ראשו מהמים. היינו שמוציא את השכל משטיפת המים הזדונים. השכל של הבן אדם הוא שטוף במים זדונים. כל המחשבות נוראות ש, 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 רק מושכות אותו למטה. שהוא הכסילות, השוטף על השכל. ואבא לקרנה, דחקי קלה, יש לו קרניים שחקוק עליה. אני הבריאה הקלה שבים, ואני הולך לפה של לוויתן. בריאה קלה שבים, אומר רבנו, היינו, שכמו הדבר, שהדבר הקל הוא צף למעלה, כן הנשמה שהוא הטוב, הוא למעלה מכל העולמות. זה נקרא בריאה קלה שבים. הבן אדם פתאום תופס שאני, אני, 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 אני בעצם, הנשמה שלי זה הטוב, הוא למעלה מכל העולמות, הכי קל, הכי צף, צף הכי למעלה. ואבין השין פרסה, זה, הייתי עם המלך במלאכתו, הייתי עם הקדוש ברוך הוא בשעת בריאת העולם. ועכשיו, אז הנה אני הולך לפה של הלוויתן, היה לו כיליון והפסד, חס ושלום. עד איזה מרחמת על עצמה. כאשר הנשמה פתאום תופסת מי, שהיא הייתה עם הקדוש ברוך הוא בשעת בריאת העולם, שדענו שהיא נזכרת, שהייתה במעלה גדולה כזו, ואתה היא הולכת לכיליון והפסד, חס ושלום. אז היא מתעוררת על ידי זה לרחם על עצמה, מתעוררת לשוב לשורשה, ואז נשים בעלי תשובה וגירים. על ידי התפיסה שפתאום הנשמה, הנפש, לא יודע מי נזכר שם, הנשמה נזכרת. שפתאום מי בכלל, מאיפה היא באה, היא נזכרת בגודל מעלתה. ואיך זה מגיע, הוא מספר פה שיש פה דרך שלמה. אולי נלמד היום ליקוטי מוהר"ן, במקום ללמוד קצת הלכות. כן. הוא אומר כאן שיש לצדיק, איך אפשר לעשות גרים? הלא הם רחוקים מאוד, איך אפשר לעורר בן אדם בתשובה? או לעורר איזה גוי שנמצא בין הגויים באיזה מקום בעולם, ואיך אפשר לעורר אותו שיחזור חזרה לשורשו? כי נשמות הגרים זה נשמות של ישראל שנפלו אל הגויים, הם לא באמת גויים, הם רק מחמת החלי התמורות, הם נולדו שם, אבל הם לא שייכים לשם. ומאין בא זאת שיבוא להם לדעת שהתגיירו? מאין זה בא? החדש זה נעשה על ידי בחינת הון יוסיף רעים רבים. היינו על ידי הצדקה שנותן לתלמיד חכם. על ידי הצדקות שאם ישראל עושים ונותנים לתלמידים חכמים שהוא כלול מכמה נפשות ישראל, בפרט לגדולים, שהתלמידי חכמים שכלולים מכמה נפשות ישראל, כי באמת איך אפשר לגוי לבוא לאמונת ישראל? ולא הם רחוקים מאוד מישראל. איך הוא יבוא לעזוב עכשיו את כל ענייני העולם הזה, לוותר על הכל, להתקרב להשם, לתורה, למצוות? ואיך אפשר לדבר להם שישמעו ויבואו לאמונה הקדושה? אך כמו כשאחד רחוק מחברו ואי אפשר לדבר אליו שישמע, צריך לכתוב לו כתב. כן, צריך לשלוח בחינת כתב להם, שצריכים לשלוח להם מכתב, עד שיוכלו לשמוע אף שהם רחוקים. כי עיקר חוש השמיעה הוא מחמת שאותיות הדיבור נחקקים באוויר, והאווירים מכים זה בזה וזה בזה, עד שבא לאוזן השומע. ועל כן, אז הדיבור, על ידי שהכל הוא טס באוויר, ועל כן כשהאוויר נח וזח וצלול, אם האוויר הוא מאוד מאוד צלול ושקט, אז היה כשמדבר אחד שיכול לדבר, אז היה נשמע דיבור למרחוק, כמו שרואים בחוש. אבל כשיש רוח שערה, אז היה אפשר לחברו לשמוע, כי הרוח מבלבל ומפריד חלקי האווירים ונתפזרים, למרות שהוא צועק אליו, אבל הרוח מפזר את הכל. עד שאי אפשר לחברו לשמוע אפילו הכל מכל שכן הדיבור בעצמו. אז עכשיו צריך לעשות, עדי צדקה, הוא עושה אוויר הנח והזח, שזה האהבה שיש בין הבריאות, בין הנפשות. על ידי זה, כאילו, גוי מתגיירים. כן, על ידי זה, הדיבור של הצדיק, הוא הולך למרחוק, הוא יכול ללכת למרחוק, ואז זה הדיבור, אני מדלג הרבה, כי אני בכל זאת לא רוצה להתעכב פה לכל התורה, אני לא מונח בזה כל כך. אז זה כשאוויר נח וזח, על ידי הצדקה, זה כשמדבר זה שיכול לדבר דיבור הישראלי, שיש לו דיבור שהוא אור, הוא לא אור, היינו דיבור הקדוש, אזי זה הדיבור נכתב ונחקק באוויר. הצדיק הזה שיכול לדבר דיבור כזה, הדיבור שלו נחקק באוויר, בבחינת לשוני עץ סופר מהיר, ואזי הולך הדיבור ונשמע למרחוק. בבחינת ושמעו הולך בכל המדינות, הנה עכשיו פורים. עכשיו פורים ושמעו הולך בכל המדינות. מרדכי היה לו את הכוח הזה, להודיע לכל קצוות הארץ שיש השם בעולם. כי מחמת שהאוויר נח וזח יכולים לשמוע למרחוק. ואזי זה הדיבור. נכתב בספריהם של הגויים, מדינה ומדינה ככתבה. ואזי מוצאים הגויים בספריהם הפך אמונתם. פתאום כשהם לומדים את החוכמות שלהם, הם מוצאים בתוך, כתוב הפוך ממה שהם מאמינים. כמו שמצינו כמה גרים שהתגיירו מחמת זה, מחמת שמצאו בספריהם הפך אמונתם. ומאין בא זאת? שימצאו אתה משהו מתנגד לאמונתם. אך זה בא על ידי הדיבור של הצדיק.
שנחקק ונכתב באוויר, בבחינת עת לשוני עת סופר מהיר, באוויר היה זך ונח על ידי בבחינת הון יוסיף רעים רבים, שזו הצדקה, עד שהלך הדיבור, בבחינת ושומעו הולך בכל המדינות, ונחקק ונכתב שם בספריהם, ועל ידי בחינה זאת מצאו בספריהם הפך אמונתם, ועל ידי זה נתגיירו. אז הצדיק הוא יכול להודיע לקצווי ארץ, להודיע לכל אחד ואחד מעלתו. כמו שמספרים בכמה גרים שנתגיירו על ידי זה, על ידי שמצאו בספריהם הפך אמונתם. וכל זה נמשך מבחינות הנ"ל. היה כפר שלם ליד אומן שהתגיירו מחמת הדבר הזה. אני לא יודע, היה שם איזה אחד שעורר את כולם, או שאני לא יודע בדיוק איך שזה קרה, אבל הם מצאו בספריהם הפך אמונתם, והם התעוררו כולם כפר שלם של גרים שחזרו בתשובה. לא יודע איפה המרדכי, מי זה המרדכי? היה שם מרדכי, כנראה מרדכי בא באיזה סיבוב, עשה סיבוב באוקראינה. וזה בחינות, וימצא כתוב אשר יגיד מרדכי. במצא כתוב אשר יגיד מרדכי, מרדכי מדבר, וזה נכתב להם בספרים. כן, טוב, זה ארוך מאוד, אבל בקיצור, זה העניין של להודיע לטוב את מעלתו. להודיע לטוב את מעלתו. וצריכים לבררו, להודיע לטוב מעלתו, כדי שיעלה הטוב מהרע. דהיינו שיתברר ויתגלה האמת מהשקר, שהוא עיקר בירור הטוב. העיקר זה לברר את האמת מתוך השקר. אבל כן מכסים לטוב באפר, כאשר שוחטים עוף או חיה שהם חייבים בכיסוי אדם, אז אותו דבר, גם באותה חיה, באותו עוף ששוחטים אותו, יש בו טוב, יש בו נשמה, יש בו ניצוצות קדושים שעולים על ידי זה, על ידי השחיטה, כדי שיוכל לעלות למדרגה של בן אדם, כדי שיוכל לקבל את התיקון שלו. ואז צריך להודיע לו, תדע לך, אתה לא עובר עכשיו חזרה להיות לעוד עוף, אתה עובר עכשיו להיות יהודי, אתה הולך עכשיו לעבוד את השם. אז צריך לחסות את הטוב הזה, את הדם ששם נמצא הנפש, לחסות את זה באפר, כמנת התחילה והסוף של כל דבר, כי הכל היה מן האפר והכל שב אל האפר. האפר זה הסוד של, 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 של השקר, כי הכל היה מן האפר, העולם הזה כולו נברא מן האפר, גם הבן אדם נברא מן האפר, כי מאפר באת אבל אפרת שוב, ובקהלת הוא אומר, הכל היה מן האפר והכל שב אל האפר, כי בתחילה הכל נברא מן האפר, גם הברזל וגם החי, הכל נברא מן האפר. וכיוון שבתחילה הכל הוא באפר, אז כבר באמת בשורש שלו אין הבדל בין אחד בין דבר לדבר. רק אחר כך שזה נפתח וגודל וצומח ומשתנה, אז מזה נהיה חי ומזה נהיה דומם ומזה נהיה צומח, והבדל בכל הצמחים ובכל החיות ובכל בני אדם, ושזה מתרבה ונפתח, אז נהיה הבדל ביניהם. אבל בשורש הכל אחד, זה הכוח של השקר להפוך מדבר לדבר, להגיד על כסף שהוא זהב. כי באמת בשורש הכסף והזהב שניהם באו מאפר. הם באמת דבר אחד בעד בשורש שלהם. לכן יש לו כוח לרמות ולשנות. ובהתחלה ובסוף הכל אחד, וגם בסוף הכל אחד, כי בסוף יהיה השם אחד ושמו אחד. בסופו של דבר יהיה שאין פה אפר ואין פה כסף ואין פה דבר, יש רק השם לבד. עכשיו נראה לנו שיש המון דברים, העולם הזה מלא דברים, אבל זה הכל בא לגלות שאין כלום, יש רק השם אחד ושמו אחד. אז גם בסוף הכל אחד, בהתחלה הכל אחד ובסוף הכל אחד. ואף על פי שכל אחד משונה מחברו מאוד, במריתו וטעמו וריחו ותבניתו, אף על פי כן, בראשית ותכלית הם באחדות בלי הבדל. כבר בספר א' ב' החדש, באות ד' דעת סימן א', בספר המידות, פתחתי את זה. לא ראיתי את זה כל כך תכף נקרא את זה, אם ירצה השם. על כל פנים מבואר שם כי בראשית ובתכלית הם באחדות בלי הבדל. וכמו שהוא בשורשם העליון ברוחניות, שבראשית השתלשלותם של כל הדברים משורשם העליון למעלה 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 מהצילות, שנמשכו משם ותכלית, אז גם שם הכל אחד. גם שם הכל נברא, מאיפה נברא הכל? הכל נברא מהשם אחד, והכל יגלה בסופו של דבר שיש רק השם אחד. ובתכליתם האחרון, שזה הסוף שיהיה, שצריכים כולם לחזור ולהיכלל שם. ששם כולם באחדות אחד בלי הבדל. ואז שם אין הבדל בין כסף לזהב, בין דומם, לצומח, לחי. וכי כן ברא השם יתברך דוגמתו בעולם הזה בגשמיות. אז כמו שברוחניות זה ככה, גם בגשמיות זה ככה. והוא האפר. האפר בא ללמד את הדבר הזה שבשורש הכל אחד, ובסוף הכל חוזר להיות אחד. הכל היה מן האפר, והכל שב אל האפר. הוא האפר הגשמי הזה, שהוא תכלית הגשמיות מכל הנאצלים והנבראים והנוצרים והנעשים שבעולם. הוא ארבע עולמות אומר, נאצלים ונבראים ונוצרים ונעשים. והוא מבחינת סוף מעשה. וסוף מעשה במחשבה תחילה. אותו דבר, כמו שבתחילת המחשבה, היינו כמו שבתחילת המחשבה, שהוא התחלה והשורש התכלית והסוף של כל הדברים ששם הכל באחדו בלי הבדל, שזה ברוחניות העליון, כמו כן בסוף המעשה, שהוא האפר. שם הראשית והתכלית של כל הדברים, שם הכל אחד בלי הבדל.
באמת אין שום הבדל, כל מה שנראה יש לנו הבדל רק באמצע, בתוך התהליך שאנחנו נמצאים בכסילות, שהדעת לא, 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 לא רואה את השם, רק רואים את הדברים, את הגשמיות שלהם, אז נראה שיש המון דברים, אבל באמת אין פה כלום, יש פה רק השם אחד, ושם באפר כל הדברים באחדות, בלי הבדל, כי באפר עצמו אין בו שום שינוי, אין בו שום הבדל, כי האפר יש לו דמות אחת וטעם אחד במקום זה ובמקום זה, ואף על פי כן, צומחים לנו דברים משונים בלי שיעור, פירות מפירות שונות, וכל מיני מתכות, וכל מיני בעלי חיים, ובני אדם למיניהם. הכל היה מן האפר, פלא גדול, מתוך מאותו דבר, מאותו סוג, מאותו עניין, מאותו חול, מזה יצא הכל. נמצא שהאפר הוא הראשית והתכלית של כל הדברים, ששם הכל אחד, בלי הבדל. ועל כן מבחינת אפר, שם, משם עיקר אחיזת השקר. ומשם עיקר הכנעתו וביטולו. זה הסוד גם שזה האדם הפלה שלו. זה, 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 דווקא בגלל שבשורשו בתחילתו הכל אחד, הוא לא יכול לשקר ולרמות, כי השקר הוא רק נגדיות. הרגע, השקר הוא רק איפה שיש שניים, ברגע שמתבטל השניים, מתבטל גם השקר. וזה גם כן בכלל, הכל היה מן האפר, והכל שב אל האפר, שגם הרע והטומאה שהוא השקר, הכל היה מן האפר, והכל שב אל האפר. שם מוכרח לחלות זוהמתו ולהתהפך לתחילת שורשו שהוא האמת. הוא חייב לחזור אל האמת, וכמה שהוא יתרבה, וכמה שהוא לא, הוא לא גודל ומשתלט על העולם, ומרמה את כולם באין סוף רמאויות, אין לו ברירה, בסופו של דבר הוא יצטרך לחזור חזרה אל האמת שאין פה כלום, יש רק השם לבד. כי גם השקר אחיזתו מהאמת, כי כל שקר שאין בו אמת, אינו מתקיים. ועל כן כשנאחז זוהמת הנחש באדם, שהוא השקר, זה זוהמת הנחש, זה שיא השקר, כי הנחש הוא עצם השקר. שבא מתחילה ועד סוף בשקרים רבים על האדם, והוסיף וגרע, והתחיל הוסיף על הציווי, וגרע מהציווי, ואמר, אף כי אמר אלוקים לא תאכלו מכל עץ הגן, בהתחלה שהוא התחיל לדבר עם חווה, הוא התחיל לפתח איתה, אף כי אמר אלוקים לא תאכלו מכל עץ הגן, זה לא נכון, הקדוש ברוך הוא לא אמר לא לאכול מכל עץ הגן, הוא אמר, מכל עץ הגן תאכלו, רק מעץ הדעת לא תאכלו, ואחר כך, אז בהתחלה הוא עשה לה את השינוי הראשון, וישר קפצה, אמר לו, לא נכון, מהעצים כן מותר לאכול, רק מהעץ הזה לא, ואחר כך אמר שקר גמור, לא מותם מותון, והוא דחף אותה ונגע בעץ, כי יודע אלוקים, כי במוח לכם ממנו מות תמות, ותקוח עיניכם, שכל זה מדברי שקרים וכפירות ברמימיות עצום, עד שנתפתו אחריו, הוא הצליח לרמות אותם, על ידי שהוא הוסיף וגרע, ומאז נאחז זוהמת השקר בעולם, שהוא עיקר זוהמת הנחש. על כן, אז אמר להם השם בך, כי אפר אתה, ואל אפר תשוב, כי ביטול השקר הוא עדי האפר בעצמו. שמשם אחיזתו כידוע, כי שאין לך דבר שלא יהיה לו שורש למעלה. ועל כן גם השקר, בהכרח שלא איזה שורש ואחיזה, אבל לכאורה תמוע, איך יכול להיות שורש לשקר? מכאן יהיה שורש לשקר למעלה, ששם כולו אמת. כי הלא האמת הוא ההפך ממש מהשקר, איך נהיה שקר מאמת? אך שורש אחיזת השקר הוא מבחינת הנ"ל, מבחינת הראשית של כל הדברים שבעולם. כי מחמת שבראשית שורש כל הדברים שם הכל אחד בלי הבדל, נמצא ששם אין הבדל בכלל בין כסף ובדיל ונחושת וזהב, וכן בין מספר 100 לאחד, אין שם שום הבדל, זה הכל שם דבר אחד, כי אין שם שום דבר שיהווה שינוי, כי הכל שם האפר. על כן משם נשתלשל בכמה השתלשלות אחיזה לשקר, שיש לו כוח להפוך את הדברים, לומר על בדיל שהוא כסף ועל נחושת שהוא זהב, שזה משתלשל ויורד הנה אל העולם הזה, אז הוא מקבל את הכוח הזה לרמות ולשנות. כי בינתיים בהשתלשלות של הדברים, הדברים מתרבים, כיוון שמתרבים, אז נעשה הקלקול. ועל 100-200, יכול להגיד על 100 שזה 200, וכיוצא בזה לאין קץ. כי הכל נמשך מחמת שבשורש, בראשיתם, באמת אין הבדל ביניהם. כי שם הכל אחד. וזה עיקר תכלית האמת, שבאמת אין כלום, יש רק השם אחד. ומשם משתלשל אחיזה לשקר, להפוך מהפך אל הפך. לומר על בדיל שהוא כסף, כי באמת בשורש בדיל וכסף, זה אותו דבר. אבל משם בעצמו עיקר הכנעתו, זה הסוד הגדול, שזה בעצמו ההכנעה שלו, כי בוודאי עיקר האמת הוא התכלית. באמת, השקר יכול לשלוט רק לפי שעה, בסוף יתברר, אפילו שימכור למישהו כלי כסף, בטענה שזה כלי זהב, בסוף יתברר שזה כלי כסף. באיזשהו צורה, שזה ייפול וישבר וירו את זה, או שיבוא איזה חכם ויגיד, זה לא, זה כסף, זה לא זהב, והמשקל הוא יכול לדעת את זה. באין סופו, שזה יסרט וירו שזה רק מצופה. אין סוף דרכים, גם כן, שהשקר יתגלה. בסופו של דבר הכל, האמת התברר. ועיקר הכנעתו של האפר זה על ידי זה, כי בוודאי עיקר האמת הוא התכלית. האמת זה מה שהתגלה בסוף. דהיינו לדע השורש והתכלית של כל הדברים ששם הכל אחד בלי הבדל. שזה עיקר תכלית האמת.
לנו לדע, מה זה לדעת את ההתחלה שלהם, את הסוף שלהם? לדע שהשם ברך ברא כל דבר. הקדוש ברוך הוא הבעל הבית, אין עוד מלבדו, הוא ברא את העולם. ולהכיר אותו יתברך על ידי כל דבר שבעולם, להבין מכל הדברים שיש השם. זה הכל חוזר אליו, הוא האחד. הקדוש ברוך הוא האחד שרק אותו אנחנו רוצים לגלות על ידי כל זה. כי בוודאי מישהו מבין על כל מיני מתכות וכל הסחורות, ואי אפשר לתת אותו בסכם מסע ומתן. אחד שהוא סוחר גדול ובקיא בכל הסחורות בכל העסקים, כי יודע ומכיר בין כסף שיגים לכסף צרוף, הוא רק מסתכל על זה, הוא רואה כבר כמה אחוז סגסוגת יש בזה, וכן בכל הסחורות בין רע לטוב, הוא יודע בדיוק איזה קפה זה, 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 זה משובח, ואיזה קפה זה הוא פגום. הנה, אף על פי שהוא מבין גדול כל כך בסחורות וחפצי חול, אף על פי כן, אם אינו מסתכל על התכלית, עם כל החוכמה הזאת שיש לו, זה הכל רק בשביל איזה דברים רגעיים, לעשות את המסע ומתן לשם שמיים, כדי שהוא יוכל לעסוק בתורה ולרבות בצדקה, על זה בכלל לא חושב. הנה איש כזה, ודאי רחוק מאמת, הוא כל המוח שלו יודע בדיוק, יודע להבדיל בדיוק בין אמת ושקר, בין כסף לזהב, בין סחורה טובה לסחורה פגומה, אבל איזה אמת זאת? הוא רחוק לגמרי, מה עושה עם האמת הזאת? מכל שכן מישהו חכם גדול בחוכמות חיצוניות, אפילו אם השיג כמה דברים למיטתן, כמו שיש כמה חוכמות שהשיגו המיטתן, כגון חוכמת ההנדסה והמספר, אז אם יהיה איזה חכם גדול, פרופסור גדול למתמטיקה, לפיזיקה, לכימיה, הוא פרסי נובל, הוא כולו, אין אצלו שום דבר, אין בעיה שהוא לא פותר, אין אצלו שאלה שהוא לא יודע, אף על פי כן, אם אינו מסתכל על התכלית האחרון, מכל שכן, אם על ידי חוכמתו נטעה ונבוך מחוכמה לחוכמה, שזה בא לידי כפירות בהשם יתברך, או בדבר אחד מתורת משה, בכתב או בעל פה, אז עם כל החוכמה שלו, בסוף הוא כופר בתורה, הוא לא חושב בכלל על השם. הנה איש כזה, לא די שרחוק מאמת, כי אם הוא עיקר השקר, זה עיקר השקר, עם כל החוכמות, וכל האמת שהוא יודע, המון אמת יש לו, וכל האמת הזו, זה עיקר השקר. כי מה יועיל לו, שיודע שקר כזו כך וכך אורכה ורוחבה, הוא יודע כמה אנשים גרים בזימבבואה, אז מה זה יעזור לו, מה ייתן לו? באמת, על פי חוכמת ההנדסה והמספר, מה זה יוסיף לו, כמה גובה המגדל הזה? מאחר שאינו מאמין ויודע מי ברא אותו, ואינו חושב מחשבות ואינו משתדל לעבוד באמת את מי שברא הקרקע הזאת, והמגדל הזה עם כל החוכמות הכלולים בהם. אז מה מועיל לו החוכמה הזאת? מה, שהוא מרוויח כסף? מה הוא עושה עם אותו הכסף? וחוכמתו ודעתו היא שובבתו. דווקא זה מה שמפיל אותו, זה בסופו של דבר, כאשר יגיע היום, הוא יעמוד למבחן, מה שעשה כל החיים שלו, זה מה שיפיל אותו. כי על ידי חוכמתו דייקה הוא מתרחק ביותר מעצם האמת, שהוא השם יתברך והתורה והצדיקים האמיתיים. דווקא החוכמה שלו, היא מרחיקה אותו, לא מוכן לשמוע אף אחד, לא רוצה לשמוע שום דבר, מי חכם כמוהו, מה מדברים איתו שטויות, מה מבלבלים אותו שכל באבלים, הוא יודע יותר טוב מכולם, דווקא זה מרחיק אותו, והוא מטעה ומרמה את הבריאות בחוכמותיו, והוא אומר, תבואו אליי, תלכו אחריי, אני אראה לכם, אני אודיע לכם, והוא לא יודע כלום, הוא לא מבין כלום, כי אף על פי שחוכמותיו הם אמיתיים, באמת בחוכמה שהוא יודע, זה נכון שהוא יודע, שיודע מופתי ההנדסה וקוצל המיטתן, כל המדעים שלו וכל החוכמה שלו, זה הכל נכון. זה בדיוק ככה, תיקחו מטר, תמדדו את המגדל, תראו בדיוק כמו שהוא אומר. תיקחו מחשבים, תבקרו את החשבונות שלו, כל החשבונות שלו מדויקים, אף על פי כן. מאחר שמתרחק על ידי זה מחוכמה אמיתיות שהוא תורת משה, בכתב ובעל פה, בוודאי אין שקר וטעות גרוע מזה, שעם כל האמת הזאת הוא חי לשווא, שמחליף עולם עומד בעולם עובר. במקום שיכניס את כל השכל שלו בעולם שקיים לנצח נצחים, הוא מתעסק עם כל זה בעולם, שעוד מעט איננו. הוא באמת אינו מטעה את העולם, כי אם את עצמו. זה הסוד, באמת, מה שאנשים טועים אחריו, זה בגללם. כל מה שהוא עושה, הוא רק עובד על עצמו. רק את עצמו הוא מאבד. כל השאר שנטעים אחריו, בשנייה הם יכולים לעזוב אותו, אם הם ירצו, תלוי בהם, אלא אם כן גם הם ירמו את עצמם, זה כבר עוד פעם, הם אחראים על עצמם, אבל זה לא הוא עושה, זה לא הוא עושה, הוא רק את עצמו, הוא מקיף את עצמו בכל מיני שקרים, שבסוף יפילו אותו, לאן שיפילו אותו, כי אחריתו הדי עובד, כי סוף כל סוף ישוב אל האפר, גם הוא ישוב אל האפר, אתה רואה פרופסור, כזה חכם, בסוף הוא ישוב אל האפר, ואז מה, הוא יעשה חשבון כמה תולעים יהיו, אם הוא שוקל 30, לא, אם הוא שוקל 130 קילו, כי הוא אכל הרבה והיה שמן מאוד, אז בכל תולעת אוכלת 30 גרם בשעה, אז כמה זמן ניקח עד שיוכלו אותו? הוא יכול לעשות חשבון כזה בשנייה, אגיד לכם, אבל מה, בסוף יאכלו אותו. בסוף יאכלו אותו, אז מה הוא הרוויח מזה שהוא יודע כמה מהר זה ייקח לו, או כמה לאט זה ייקח לו.
ומאומה לא יישא בעמלו, בסופו של דבר הם אכלו אותו. מכל חוכמות כאלו, עד רבה, היה חריטו להחריט עד איזה דייקה. דווקא מחמת זה הם אכלו אותו, כי אם היה עוצר, והיה חושב, באמת, בשמה אני עובד, והיה יודע שהוא עושה, בסך הכל, הוא רץ במרוץ של קנאה ותאווה, אז היה תופס את עצמו, והיה אומר, רגע, איך אני יוצא מהקנאה? אני יוצא מהקנאה, אז לא היו אוכלים אותו תולעים, כי רק היה בצמות קנאה. התולעים באים רק על הקנאה. זה שד המלא קנאה, פעם יש סיפור בגמרא. על מי זה היה? רב אחא ויעקב זה היה, לא זוכר כבר מי שהיה. רב נחמן, נכון, רב נחמן שהוא... בחצר שלו מצאו העבדים שלו... קבר. כן, את הקבר שלו, והם חרשו שם את השדה. למשל, שכניס את היד, יש בו ממשות, הוא ראה שיש בו... כן, הקבר צעק, כן, הוא צעק, אל תחרשו פה, וזהו, בשביל מי אתה? אני רבי יושיע. אז שאל אותו, איך אתה נשארת קיים? הלא רכב עצמות קינה, אני לא היה לי בקינה, אז אני פה קבור כאן, אני עדיין כאן, למטה. זה מי שבאמת, הוא עובד על עצמו כמו שצריך, אז לא אוכלים אותו תולעים. הוא פשוט מחכה לתחיית המתים, הוא שואב שם למטה, ואם בא מחרשה, רוצים לחרוש לו את הקבר, לא יודעים שהוא קבור שם, הוא צועק, תפסיקו כבר. ואם הוא לא צועק, הוא הופך אותם, האור החיים הפך אותם. בירושלים, הירדנים רצו לחרוש את הר הזיתים, אז הם חרשו בשביל לעשות את הכביש שהם סללו שם, באמצע הר הזיתים הם סללו כביש. אז הם רצו לחרוש גם את הקבר של האור החיים, התהפך הטרקטור. התהפך את הנהרג, הנהג נהרג, הביאו טרקטור חדש, גם הוא נהרג, אז הבינו שפה יש משהו, אז עקפו את זה, עשו את הכביש למעלה. אז או שהוא צועק, או שהוא סתם הורג את הנהג, את הטרקטור. אבל מישהו קבור שם, מישהו עבד, עשה מה שצריך, אז המוות בשבילו זה תחנה, זה הכל, עוד מעט זה נפתח וממשיכים הלאה. אבל האמת, זה לא מספיק שאדם יודע את האמת, הוא רוצה להיות מחובר עם האמת כמו שהיא בתחילה וכמו שתהיה בסוף. והוא, אותו חכם הזה, פרופסור הזה, שהוא בקיא בכוח בכל החוכמות, והוא כולו, הכל אמת. הכל אמת, כולם בודקים אותו, עושים את זה בדיקות, וככה זה במדע. כל דבר שאי אפשר לחזור ולבדוק אותו, הוא לא נחשב מדע. ככה זה אצלם. אז כל אחד שמפרסם שם איזה המצאה שהוא ימציא, או איזה דבר, בודקים אותו אין סוף פעמים, וחוזרים ובודקים, ורואים שזה הכל אמת. נותנים לו פרסים וכספים, ובסופו של דבר, אחריתו, די עובד. אדרבה, אחריתו, להחריט, על די זה די. מאחר שחטא והחטיא את הרבים בכפירות ובלבולי אמונה, די חוכמותיו, די כאן. והוא דומה כמו מישהו חכם בגניבות. יכול להיות אחד פורץ. אחד פורץ, מה זה מדופלם? פורץ מוכשר, בקיב, שהוא בקיב בגניבות, בכמה תחבולות, איך לכנוס לתוך הבית הסגור, הוא יודע בדיוק איך לפרוץ את כל הסורגים, את כל ההבטחות, והבית סגור ומוקף בשומרים, והוא עושה תחבולות בחוכמות נפלאות עד שחותר וגונב אוצרות מבית המלך. הוא יכול לחדור לתוך, לבנק ישראל, מהמרתפים של בנק ישראל, הוא יכול להוציא משם את כל השטרות שעוד לא... עוד לא הפיצו אותם בכלל, אלה שרק עכשיו יצאו מהדפוס, הוא כולם יכול לגנוב, זה שהוא חכם גדול, מתפעל את עצמו בחוכמתו לפני חבריו הגנבים, כמה הרב חילו וחוכמתו לכתוב לגנוב סגולות כאלה, תראו מי יכול להביא כאלה דברים, אחר כך תופסים אותו ומענים אותו בכל מיני עינויים ותולים אותו על העץ, וכל האוצרות חוזרים לבית המלך, בסוף לוקחים את כל מה שהוא גנב, מחזרים את זה בחזרה לאיפה שהוא לקח את זה משם. וגם זה הגנב היה חכם אמיתי, זה כל פריצה שלו, זה מלאכת מחשבת, שידע חוכמות באמת, איך לגנוב מבית סגור, מה שאנו, אין לנו יודעים, שום דרך לזה, אני לא יודע איך להיכנס לתוך מקום כזה מאובטח, ואף על פי כן לא הועיל לחוכמתו. אדרבה, על זה די, קיינו אותו בינויים משונים כל כך, וכן יש לזה משלים הרבה בלי שיעור, יבינם המשכיל החפץ באמת מעצמו. על כן, אין שום חוכמה ותבונה ויצא לנגד השם. הנה בדבר השם מעשו, וחוכמת מה להם. הוא ודאי טוב יותר משהו תם וישר מעודו, ואינו מבין על שום סחורה, ולא על מיני מתכות, ואינו בקיא בשום חוכמה, אבל הוא עוסק בתורה ועבודה יומם ולילה, זה העיקר, מה הוא צריך את החוכמות, בשביל מה, תשב לך בישיבה, תעסוק בתורה, תתפלל לאט לאט, מילה מילה, שחרית, מנחה וערבית, מה צריך חוכמות? כי אף על פי שאני יודע להבחין האמת בין כסף לבדיל, אפשר בקלות למכור לו כוס בדיל במחיר של כסף, אבל הוא יודע האמת לאמיתו, שהכסף והבדיל, שניהם ברא, השם יתברך, הבורא היחיד, יתברך שמו, הוא קונה כוס קידוש מבדיל, ושילם על זה 1,000 שקל, אמרו לו שזה כסף. אז מה, הוא פחות נהנה מהקידוש, פחות מכוון בקידוש, הוא עושה אותו קידוש, אז הוא חושב שיש לו כסף, רימו אותו, שיקרו אותו, אז מה, הוא לא הפסיד כלום, שום דבר לא הפסיד. ועד רבה, הוא רק דבוק באמת, מעכשיו ועד עולם.
ובאותו אחד, אף על פי שאני יודע להבחין האמת בין כסף לבדיל, אבל הוא יודע האמת למיתו, שהכסף לבדיל שניהם ברא השם יתברך, הבורא היחיד יתברך שמו, שעיקר התכלית לעובדו באמת, זה מה שמעניין אותו, על פי התורה שבידינו. אבל כשהוא יודע את האמת, יחב לו בלב. תלוי כמה... מה, 1,000 שקל, הוא קנה כוס שווה 50 שקל, אז בסוף הוא יצטער מזה. הוא לא יודע. הוא כל עוד הוא לא יודע, הוא באור של כסף. תמיד בא אחד, אמר לו, תשמע, זה לא כסף, זה כוס של 40 שקל, עבדו עליך. אז שוב, השאלה כמה הוא נקי בתוכו. אם אכפת לו, אם מרמים אותו או לא, אז באמת יכאב לו. אבל אם יהיה כמו נחום איש גמזו. אין אחד שלא אכפת לו. נחום איש גמזו, החליפו לו יהלומים בחול. הוא אמר, גם זו לטובה, הוא לא הפסיד רגע אחד. יהלומים, חול, הכל אחד אצלו, באמת הכל אחד אצלו. המצב שכואב לו, כי הוא רימו אותו, אז נפגע לו הכבוד, זאת אומרת, רימו אותי, אותי רימו, אז זה מה שכואב לו. לא, לא מצד רימו אותי. כי... אני סתם אדם חסך מנעליים חדשות, בגד לשבת, אוכל, לא, כל מיני דבר כן. חסך, אמר כוס כסף, זה דבר מעולה. נכון, כן. לכבוד השם. לכבוד השם, להדר במצווה, או כמו בית רוגים, או בכל דבר. הוא ידע, אבל הוא חסך ממקום אחר, זה לא שעכשיו איזה מיליונר, אמר יאללה, עוד 1,000 שקל פה, 1,000 שקל. זה כימץ וגדל. עכשיו כל הכימות שלו עלה לו ב... כן, אז מי החליף לו את הכסף לבדיל? השם יתברך. כן. שוב, אדם שהוא דבוק בשם, מה אכפת לו? זה זיכור במחשבה. הוא יעשה תשובה, זה ודאי שהוא יעשה תשובה על זה. יגיד השם, למה הזדמן לי ככה? אני רציתי להדר אותך, לפאר אותך, וככה יצא לי, הוא יצטער. על זה שלא עלה בידו דבר הטוב שהוא רצה, לשם שמיים. אבל זה צער אחר לגמרי, זה לא צער אישי. ובסופו של דבר, מה אכפת לו? יש כמה וכמה סיפורים על הדברים האלה. היה מעשה עם זוג אחד שהגיעו לפני, אני חושב שזה היה נודע ביהודה, אם אני לא טועה. באותה תקופה זה בוודאי היה. שרבו, היה להם כאילו רק התחתנו, ועוד לא עברו כמה חודשים. היה מריבה גדולה ביניהם. מה היה המריבה? שהיא הביאה את הביצה עם הבצל בסעודה של הערב, והוא נוהג לאכול את הביצה עם הבצל בסעודה של הבוקר. והם רבו. בכל הים הבצל בפה. הם לא יודע מה, הוא לא יכל לסבול להביא את זה בערב. היא לא, מה, אבא שלי הרב חשוב, וככה הוא עושה, וככה צריך לעשות. והוא אומר, לא, אני ככה נוהג בבוקר. והיא אומרת, לא, אבא שלי רב, אבא שלי יודע יותר טוב ממך. קיצור, הגיעו לרב. אז הרב קרא לרבנית, והוא אמר לה, ספרי להם איזה מצות, על איזה מצות עשיתי את הסדר של פסח. הרבנית הייתה לבנה. והרב אמר לספר, אז היא סיפרה שהרב בכל ערב פסח, אחרי חצות הוא הופה מצות מצווה לליל הסדר. מצות מיוחדות, בידורים נוראים ואפויות ככה, ממש סמוך לליל הסדר, אחרי איסור חמץ. מצות מהודרות מאוד מאוד. והיא הכינה את הסדר, את הליל הסדר, ופתאום הגיע איזה עני, דפק אצלם בדלת, שחסר לו על הפסח, והיא מרוב התרדה שלה, היא לא שמה לב, נתנה לו מצות, והיא נתנה לו כל מיני דברים, נתנה לו את המצות, של המצות מצווה של הרב. ואחרי שהעני הלך, והיא באה לסדר את השולחן, פתאום רואה שהיא הבינה את הטעות, שאת המצות של הרב היא נתנה לעני, ועכשיו אין לה מצות, מה היא תעשה? אז היא לקחה מצות רגילות, ושמה במקומם, וכיבטה שהרב לא ירגיש, באמת הרב לא ירגיש. הוא בא הביתה ועשה סדר פסח וחיות והתלהבות על המצות. ועכשיו, כשבא אליו הזוג, רצה להראות לחתן, תראה מה עושים, שהאישה עושה אחרת, מקלקלת לך את התוכניות. אז הוא אומר לו, תספרי לה, ואתה יבין עכשיו שהוא ידע כל הזמן, כל הזמן ישר הוא ראה שזה לא המצות שלו. אבל הוא לא אמר מילה, הוא לא אמר מילה, אז זהו, אז השם החליף, זה המצות שהשם רוצה לעשות בסדר פסח. זה בשמחה, בששון, סדר פסח, זה חירות. זה יוצא מעבדות לחירות, זה בן אדם בן חורין, הוא לא משועבד למצות מצווה שלו. הוא לא עבד למצות, להפך. השם לא ניסה, הוא השתדל, עשה מה שאפשר. כן, זהו, השם לקח אותם, לקח אותם, הוא לא ידע למה, הוא לא שאל למה, מה קרה. התחנות שהשם עוד לוקח אותך, פתאום רוצה אותך באיזה משהו, זהו, זהו. כן, כן, המעכב, המעכב, כן, זה הרבה יותר גרוע מהמעכב. כן, אז הוא אפילו לא אמר לרבנית מילה, היא לא ידעה שהוא יודע, היא חשבה שהיא הצליחה, עד עכשיו היא חשבה שהוא לא הרגיש. רק עכשיו היא הבינה שהוא הרגיש וידע, ורק בשביל השלום בית, להראות לו, ללמד את הבחור הזה, איך מתנהגים עם אישה, אז הוא גילה את זה. אבל ככה הוא לא מגלה את זה, עד 120. הוא צריך לגלות לה את זה. הוא עוד שלא עשה, הוא שמח בחלקו. ועל זה נאמר, טוב, רעש הולך בתומו, מיקש דרכים, והוא עשיר. זה בספר משלי, שלמה המלך כבר ראה את הדברים האלה, יש לו הרבה פסוקים על זה. טוב רעש הולך בתומו,
מייקש, רע, שאני אין לו כלום, אין לו, הוא לא עושה שום דבר, הוא רק עוסק בה בהשם, הולך בתומו. מייקש דרכים, והוא עשיר, אחד עשיר, אבל דרכים שלו עקומות, לא לשם שמיים. מה זה שווה כל העשירות שלו? כי אף על פי שזה עשיר ובקי בכל הסחורות, אבל מאחר שהוא ייקש דרכים, בוודאי טוב רעש ממנו, מאחר שהולך בתומו. וכמו שמצינו בצדיקים הראשונים שנמצאו בהם, שלא היו מכירים אפילו בצורת מטבע, כמו שאמרו בבתינו זה, שהיו צדיקים שלא ראו מטבע בחיים שלהם. מה הם צריכים את זה? בשביל מה הם צריכים? לקנות, למכור? מה הם צריכים את זה? בכלל, מי צריך את זה? אם צריך, צריך, אבל לא כל אחד צריך את זה. היו צדיקים שלא לא, לא, לא ראו, לא ראו צורת מטבע. נמצא שעיקר האמת הוא התכלית. העיקר האמת זה מה שהתגלה בסוף, שהשם אחד ושמו אחד. דיינו שיסתכל בכל דבר על האמת לאמיתו, שבכל דבר שיראה, יאמין מיד שהשם בהחברה אותו ברצונו, בתבנית הזה, בטעם הזה, וכו'. אז להתחבר אל האמת בכל דבר שנמצא תחת ידו, זה פשוט להזכיר לעצמו מאיפה זה בא. מאיפה בא הדבר הזה, מה השורש שלו, ששם הכל אחד, מהשם אחד, שיראה ויאמין מיד שהשם בהחברה אותו ברצונו, בתבנית הזה ובטעם הזה וכו'. וגם, לאן זה הולך? לאן הולך הדבר הזה, החפץ הזה? למה השם ברא אותו? לגלות שהשם אחד ושמו אחד. בסוף זה עוד פעם יחזור אל האחד. אז הוא יחשוף וישתוקק וישתדל לעבוד השם באחד. וזה הדבר. אז שני דברים אומר רבי נתן. כל דבר שאדם רואה, שיחבר את עצמו אל הבורא שברא אותו, שממנו הדבר הזה יצא, ואליו הדבר הזה חוזר, וישתוקק ויחשוף, להתקרב להשם על ידי הדבר הזה. וזה עיקר האמת. זה עיקר האמת, לא אכפת לי אם זה כסף או זהב, לא אכפת לי מה זה בכלל. מה אני עושה אם להתקרב לשם על זה הדבר הזה? אבל מי שיודע האמת שזה כסף צרוף וזה כסף סיגים, אבל כופר בעיקר חס ושלום, בבורא אותו, או אפילו אם מאמין בהשם יתברך שברא אותו, אבל אינו מאמין במצוות התלויות בזה הדבר. אז יכול להיות כזה אחד ממוצע, בשורש הוא מאמין שהשם ברא את זה. אבל בתכלית הוא לא מאמין, הוא לא מאמין שהשם ברא את זה כדי לקיים בזה מצוות, להגיע לגלות שהשם אחד ושמו אחד. הוא חושב שאפשר לעשות בזה מה שאני רוצה. אז עוד פעם הוא מקלקל את הכל, כגון שהוא חכם גדול לעשות בזהב ובכסף. ויודע האמת, להבחין בין כסף סיגי וכו'. אבל הוא עושה מלאכה בשבת, או ביום טוב. אז מה, באמת, הוא יודע שהשם ברא את הדבר, את הכסף, את הזהב, הוא עושה תכשיטים, הוא שורף נפלא, והוא עובד בשבת. אז מה הוא הרוויח מכל החוכמה שלו? הנה בוודאי שקרן ורשע יותר ממנו, מאחר שכופר במצוות שבת ויום טוב, שנחשב כמומר לכל התורה שהיא תורת אמת, וכן כל כיוצא בזה. על כן עיקר האמת הוא התכלית, דהיינו שיכוון בכל דבר. אז בשני הדברים שאמרנו, לדעת שהשם ברא אותו, ולדעת מה אני עושה איתו כדי לגלות כבוד שמיים, העיקר זה התכלית. זה שהשם ברא אותו זה דבר נחוץ, כי בוודאי זה ראשית, זה תחילת האמונה, אבל זה לא העיקר, כי יכול להיות כמו שהוא אמר, שהוא יודע שהשם ברא אותו, אבל הוא לא מביא אותו לתכלית שלו, אבל העיקר זה התכלית, שיזכה לעבוד, דהיינו שיכוון בכל דבר לאמיתתו, שיזכה לעבוד השם יתברך על ידי זה הדבר. ובכל הדברים שרוצה לדע בהם האמת, יהיה כוונתו בשביל שורש תכלית האמת, שהוא השם יתברך, והתורה והצדיקים כאמת, כמו שהיא עדיין אין לה כלום, היא לא מחוברת על התכלית, שזה לגלות שיש השם בעולם, אז האמת הזו היא לא כלום. ואדרבה, דווקא השקר נאחז באמת כזאת. והעיקר יהיה כוונתו בשביל שורש תכלית האמת, שהוא השם יתברך והתורה והצדיקים, שהם עצם האמת. ועל ידי זה נתבטל השקר. וזה, עכשיו אנחנו נבוא בעזרת השם לברר את הנקודה שהכי מסקרנת פה. איך השקר מתבטל על ידי ריבוי השקר דווקא. איך זה בעצמו שהשקר יש לו כוח להתרבות עד אין סוף, איך זה מפיל אותו? כי עיקר אחיזת השקר הוא מהראשית והתכלית. כי מחמת שבהראשית והתכלית כל הדברים הם באחדות בלי הבדל, כן? כמו שהסברנו כבר מקודם כמה פעמים, משם נשתושל אחיזה לשקר שלו כוח להפוך מהאמת כנל. ועל כן על ידי זה עיקר הכנעתו. זאת אין הדין נמתק אלא בשורשו. כי מי שמסתכל בכל דבר על עצם האמת, כמו שעכשיו הוא הסביר לנו מה זה נקרא להסתכל על עצם האמת, לדעת מי ברא אותו ולמה הוא ברא אותו, אז אין יכולים להטוטו לעולם. אדם כזה שמסתכל ככה על העולם, מאיפה הדברים הגיעו? מי זה שהביא אותי למצב הזה, והביא את כל הדברים האלה אליי? זה בורא עולם. ולמה הוא עשה את זה? כדי לגדל שמו יתברך. אין יכולים להטוטו לעולם. ואפילו אם לפעמים מתאים ומרמים אותו, אם לפעמים יימצא מישהו שירמה אותו, כי בסך הכל הבן אדם הזה הוא בן אדם תמים בדרך כלל, אז אפשר לרמות אותו בקלות, כי הוא כזה אוהב את השם, הוא כזה מאמין לכל אחד, פתי אמין לכל דבר, אפשר לרמות אותו בקלות. אז אינו נחשב בשם אתה כלל.
אפילו אם רימו אותו, אפילו אם שיקרו אותו, זה לא נקרא שרימו אותו. אדרבה, השקרן והמטעה, הוא מטעה את עצמו. כמו למשל, הנה דוגמה, כשהסית רחה והבעל דבר מקים בעולם איזה צבוע, ומפורסם של שקר, כדי לרמות את הבריות, כן, כשהבעל דבר, השית רחה מרימים, מקימים בעולם איזה אדם שהוא צבוע, הוא באמת לא צדיק ולא, ולא אכפת לו מהקדמה הקדושה בכלל. והוא רק מה, הוא למד בישיבה, והוא ראה שזה מה שעובד, וזה הולך ככה לשקר אנשים, למשוך אותם בשקרים שלו, כאילו שהוא מועיל להם, כאילו שהוא עוזר להם. והבעל דבר רואה שבא בן אדם כזה שרוצה לקחת את התורה שהוא למד בשביל לרמות את הבריות, הוא מפרסם אותו. הוא אוהב אותה, את האנשים האלה, הוא מגדיל אותם, הוא מצליח להם אפילו שהם מבטיחים דברים וזה מתקיים, ופתאום אחד מתחיל להגיד לשם, תשמע, לך לזה, תלך לזה, תבוא אליו, תשלוחים אנשים אחד לשני, הוא הולך ומתרומם, ופתאום מגיע איזה בן אדם פשוט, והוא גם כן שומע שיש שם איזה צדיק, וגם הוא בא אליו. אז למשל, כשעשית רחב, הבעל דבר מקים בעולם איזה צבוע, הוא מפורסם של שקר כדי לרמות את הבריות, כדי שיפלו לידו למחמור את היצר הרע, הנה מי שהולך באמת לעמיתו, אינו יכול להכשילו. הוא אומר, אפילו שיבוא אותו הצדיק הזה, אותו התמים הזה, אל הצבוע הזה, שעכשיו מרמה את כולם, ומרמה גם אותו, הוא הפשוט, האדם הפשוט הזה, הוא לא יתבלבל, הוא לא ייקשה. כי מי שמתקרב, אפילו להצבוע והשקרן, אבל כוונתו באמת, כי טועה את עצמו, וסובר שהוא איש אמת, ואם היה יודע שאין רצון השם יתברך להתקרב אליו, לא היה מתקרב אליו. רק שסובר שרצון השם יתברך להתקרב אליו, כי הוא סובר שהוא איש צדיק, תמים באמת. אז באמת הבן אדם הזה הוא טועה, הוא חושב שהאיש הזה צדיק, והוא חושב שהשם רוצה שנתקרב אליו, והוא רוצה מתקרב אליו, והוא לא יודע שזה לא ככה, הנה זה האיש, עובד את השם באמת, האיש הזה עובד את השם, מחמת, מאחר שכוונתו לשמיים, זה האיש עובד את השם, נכון שהוא טועה, נכון שהוא עכשיו הולך בדרך לא טובה, אבל הוא הולך בדרך הזו בשביל השם, למען לשם שמיים, כוונתו לשמיים, ובוודאי מאחר שכוונתו לשמיים, כיוון שהוא לא טועה בכוונה, הוא לא טועה במזיק, סוף כל סוף יעזרו השם יתברך שיתגלה לו האמת, ויפרד מהשקרן ויתחבר לצדיק האמת. וכן כל קצה בזה. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא יעזור לאיש הזה. הרי אנחנו לא פה, העולם הזה לא הפקר. הקדוש ברוך הוא משגיח על העולם ורואה מה שנעשה פה. וכשהוא רואה שבן אדם מגיע לאיש כזה בתמימות, והוא הולך, הוא הולך בדרך השקר הזאת, מחמת שהוא טועה, כשברוך הוא מרמז לו ומגלה לו, בסופו של דבר הוא יגלה לו את האמת, והוא יפרד מהשקרן הזה ויתקרב לצדיק האמת. וכן, כל כיוצא בזה, כל דוגמה שתרצו למצוא בנושא הזה, אדם שטועה טעות, שתהיה הטעות הכי חמורה, הכי נוראה, אבל באמת, הוא באמת חושב שהטעות הזו זה האמת, וזה באמת מה שצריך לעשות, הוא עובד השם, האיש הזה עובד השם, שבוודאי מי שמסתכל תמיד על שורש האמת, כשהוא להתקרב להשם יתברך ולתורתו ולצדיקים אמיתיים, זה מה שהוא רוצה, הוא רק רוצה באמת לעשות את מה שמוטל עליו, ולהתקרב אל האמת באמת, להתקרב לשם יתברך ולתורתו ולצדיקים אמיתיים ולנלווים אליהם, אפילו לנלווים לצדיקים אמיתיים באמת, שזה עיקר האמת, וחוץ מזה הכל שקר. הנה מי שמסתכל על האמת הזה, אם זה באמת המטרה שלו, בוודאי, בוודאי בסוף יזכה לאמת. אין דבר כזה שאדם רוצה את האמת והקדוש ברוך הוא ישאיר אותו בלי לגלות לו את איפה האמת הזו נמצאת. ואפילו בעת שנתאה חס ושלום באיזה שקר, בינתיים, הוא נתראה באיזה שקר, הרבה, היום יש הרבה שמגיעים למצבים כאלה, הרבה בחורים, חילונים, רואים את הצבא, נוסעים להודו, ומחפשים את האמת, ומוצאים שם איזה גורו, ומגיעים לכל מיני מקומות, האנשים האלה אומר, אם הם כוונה שלהם באמת, לא בשביל להתהולל, ולא בשביל להשתגע, הם באמת רוצים למצוא טעם בחיים שלהם, למצוא את הכיוון שלהם האמיתי, הם עובדי השם, האנשים האלה הם עובדי השם באמת, ואפילו בעת שנתאחת שלנו באיזה שקר, הם לא ננש על זה, הם לא מגיעים להם עונש על זה. הוא לא נענש על זה, מאחר שכוונתו לשמיים. באמת, הכוונה שלו תאורה, זה שהוא טועה, הוא עוד לא בקילי, הוא לא כזה חכם לברר את האמת מהשקר, ונראה לו שזה האמת, הוא לא נענש על זה, והוא עובד השם באמת, הוא איש עובד השם, אני לא עובד את השם, אני יושב ויושן כל היום, אז הוא עובד את השם, ובלבד שלא יטעה את עצמו, אבל זה התנאי, שזה יהיה באמת, שזה יהיה בתמימות, שלא יטעה את עצמו, שיאמר שכוונתו לשמיים, ובאמת אינו כן. זה, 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 זה התנאי, שבאמת הוא יוצא את האמת, ולא שירמה את עצמו. והלב יודע אם להקל, אם להקלקלות. כל אחד בתוך ליבו יודע למה הוא הולך לכיוון הזה, ולמה הוא בוחר בזה, אם באמת בשביל שהוא חושב שזה מה שצריך לעשות, או שיש לו איזה רווח בדבר הזה. שבדרך הזו, כמו
שהיה מתן תורה, אז, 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 אז כל הגויים שמעו, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף, זה התפזר בכל העולם, זה בכל השפות, כולם שמעו את זה. מה הם עשו? הם רצו לבלעם. רצו לבלעם, מה זה הרעש הזה? מה זה לא תרצח? מה זה לא תגנוב? מה יהיה? מה, עכשיו זהו, נגמר, צריך עכשיו לחזור בתשובה, נגמר העולם. אמר להם, לא, אל תדאגו, אפשר לגנוב, אפשר לצוח, הכל בסדר. אז רק שנייה, חכו רק רגע, עוד מעט זה עובר, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, זה לעם ישראל, הם, יש להם בעיות, הם לא צריכים לעשות להם לרצוח, צריכים לגנוב, אתם עוד מעט יכולים לחזור, אז למה הם באו לבלעם? למה הם רצו לבלעם? הם לא ידעו שהקולות באים מהמדבר, שהקולות באים מבני ישראל, מיציאת מצרים? מה, הם ידעו בדיוק מה שקורה, כולם שמעו לצאת מצרים, קריאת ים סוף, כולם שמעו את זה, זה התפזר בלי אינטרנט, זה התפזר בכל העולם ביום אחד, כולם שמעו מזה. אז למה לא רצו למשה? לשאול אותו, מה זה פה? כי הם לא רצו את משה, הם רצו את בלעם. כן, אז יכול להיות שבן אדם הולך לשם, לא בשביל האמת, הוא רק רוצה שירגיעו אותו, שיוכל להמשיך את השקר שלו. אז על זה לא מדובר. על זה לא מדובר. מדובר שאדם באמת רוצה את האמת, רק מה בינתיים הוא טועה? וזה כלל גדול ועצה נפלאה בעבודת השם לכל אדם שבעולם. מגדול ועד קטן, באיזה מדרגה שהוא. הוא אומר, מזה אפשר להוציא עצה חזקה, עצה חשובה לכל בן אדם בעולם, בכל המדרגות. בפרט בדורות הללו, שהתגבר השקר ובלבל את העולם מאוד מאוד, כמעט בלי שיעור. ועיקר העצה נגד השקר הוא האמת. מה, מה, מה הכוונה? עיקר העצה נגד השקר הוא האמת. היינו, שלא יתה אדם את עצמו. שלא ירמה את עצמו וילך לאן שמתחשק לו, אלא יחשוב, יעצור שנייה, ויחשוב באמת מהי האמת. ובכל דבר שהוא מסופק בו, אם הוא לא יודע מהי האמת, הוא מסופק, יכול להיות ככה, יכול להיות ככה, יש לו בלבול, הוא לא יודע להחליט, ואינו יודע האמת, יחשוב בליבו שהוא רוצה רק האמת לאמיתו. זאת אומרת, תעצור רגע ותחשוב קצת, אני רוצה רק את האמת, תראה שאתה רוצה, איך אדם יודע אם הוא רוצה את האמת, את האמת לאמיתו, רק האמת לאמיתו, איך אדם יודע שהוא באמת לא רוצה את הנעת עצמו, שלא אכפת לו אם זה יהיה ככה או ככה. הוא יחשוב רגע, אם זה יהיה ככה, אז בסדר, מצידי שיהיה ככה, או ככה, הפוך. בסדר, אז שיהיה ככה, לא אכפת לי, או ככה או ככה. נניח שיש לו עכשיו הצעה לעשות את זה מסחר גדול. יש שם רווח גדול, אפשרות להרוויח הרבה כסף. הוא לא יודע אם כן לעשות, לא לעשות, זה כן טוב, לא טוב, השם רוצה את זה, השם לא רוצה את זה. אז יחשוב, אם אני אעשה את העסק הזה, מה יהיה? מה יהיה? יהיה ככה וככה וככה, הוא רואה את הרווח שיהיה לו, וגם הוא רואה את הבעיות שיהיה, כי למה הוא מסתפק אם לעשות את זה או לא? יש בזה איזה בעיות. אולי צריך לעזוב את הבית להרבה זמן, מי יודע אם זה טוב לילדים שלו, אולי צריך לנסוע למקומות שהוא לא רואה את הילדים איזה שנה, שנתיים, רק איזה בחגים קצת וזה, אולי זה לא טוב לעשות ככה, הוא מסתפק, כן לקחת, לא לקחת. אז הוא רואה, אם אני אעשה את זה, יהיה הרבה כסף, מה עם הילדים? מה עם הילדים? טוב, אולי אני לא אעשה את זה, אז אם אני לא אעשה את זה, אז לילדים יהיה אבא, בסדר, ברוך השם, אבל מה יהיה פה, זה הרבה כסף, כל מה שהשקעתי, הכל וזה, הכל היה בשביל זה, כן? ויראה את שני הצדדים, ולא יהיה אכפת לו אם זה ככה או ככה. כי בכל צד יש רווח והפסד, בכל צד יש רווח והפסד, לא יהיה אכפת לו, ככה או ככה. ירצה רק האמת למיתו. ויבקש מהשם דבר שיזכה לו נקודת האמת, גם לבקש מהשם, השם תעזור לי לכוון אל האמת, אני רוצה, לא רוצה לטעות, אני לא יודע מה נכון לעשות. ואחר כך, אחרי שהוא הוא יישב את עצמו באופן שלא אכפת לו כבר, אם עכשיו יבוא נביא ויגיד לו ככה, יעשה ככה, יבוא ויגיד לו ככה, ככה, לא אכפת לו, הוא רק רוצה באמת לדעת מה רצון השם. אז ברגע אחר כך, ימסור כל תנועותיו להשם יתברך. אחרי שהוא מגיע למצב הזה, ואין לנו נביא שיגיד לנו את זה, כי ריבונו שלום, קח אותי אתה, תוליך אותי אתה. איך שאתה רוצה, אני מוכן. וימסור כל תנועותיו להשם יתברך, אני מוסר את כל מחשבותיי, דיבוריי, מעשיי להשם יתברך, שכל יהיה על פי דעתו, על פי רצונו הטוב, ואז איך שהוליכהו השם יתברך, כך הוא האמת. רבי נתן, תדעו לכם, פלא פלאות, אדם עושה ככה, באמת משווה את הלב שלו, שלא אכפת לו לאן ללכת, הוא רוצה רק את האמת, והוא מוסר את זה להשם יתברך, אז איך שהוליכהו השם יתברך, כך הוא האמת. ואפילו אם רואה שעשה כך כמה פעמים, עדיין לא זכה לאמת, באמת, זה בעיה, מה יהיה אם לא? הרי אני רואה בחוש, אני לא, זה לא עובד כל כך טוב. אני עושה את זה כמה פעמים ולא זוכה לאמת. ואפילו אם לפעמים נודע לו אחר כך שטעה עצמו באיזה דבר. יכול להיות שבאמת הוא בחר בדיוק בדרך ההפוכה. לא מספיק שהוא ישווה את רצונו ומסר את הכל להשם יתברך, והלך לאן שהעיר לו, והיה טעות חמורה, ומי יודע מה הגיע מזה, הוא ראה שטעה את עצמו, אף על פי כן. אם היה כוונתו רצויה באמת, נחשב הכל אמת, זה שהוא טעה, הוא טעה, הוא לא יענש על זה. הוא נחשב עובד השם, אפילו שהוא טעה. כי רחמנא ליה בבית. וכמו שאמרו בבותינו זו, בלבד שיכוון ליבו לשמיים. וגם, עוד דבר הוא אומר, יש קצת דברים יותר עמוקים מזה.
זה דבר פשוט וזה נכון, אבל גם אולי מי יודע דרכי השם נפלאות ממדעים. אולי זהו דרכו והליכתו לאמת. שאי אפשר לו לפי מעשיו לזכות לאמת כמעט לדרכים אלה שעבר בהם. יכול להיות שהוא כל כך נטעה, המצב שלו כבר עכשיו, המעשים שלו, החיים שהוא חי עד עכשיו, הביאו אותו לכזו פינה שהוא לא יכול לקבל את האמת עכשיו. צריכים לסובב אותו קצת, להעביר אותו איזה שהם מעברים, שהקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה הוא צריך לעבור, כדי שבסופם הוא יוכל לקבל את האמת שהוא מבקש. כי דרכיו יתברך נפלאים מאיתנו מאוד. אז כשאדם עושה את זה, נכון שהייתי רוצה לדעת את האמת מיד, ולהתחבר עם האמת מיד, ולהיות נמצא במקום הנכון מיד, אבל לא תמיד זה אפשר. אבל בינתיים, אפילו אם הוא טועה, ואפילו בינתיים זה לא הולך, בינתיים זה נחשב הכל לאמת. זה שהוא לא השיג את התכלית, זה עדיין לא מקלקל את העבודה שהוא עובד. העבודה היא נכונה, העבודה היא רצויה, והוא נחשב לעובד השם. ובינתיים, מה שהוא לא מוצא את האמת, הוא אומר, אל תחקור בזה, אל תחקור בזה. יגיע הרגע, בוודאי, אומר לו, בוודאי, הוא ייפרד מהשקרן, יתקרב לצדיק האמת. בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא יזכה אותה לאמת באמת. אבל בדבר הזה, בהצלחה של הדבר הזה, בזה, מה אתה שים את זה לניסיון? אי אפשר לספר לבן אדם מה בדיוק הוא צריך לעבור עד שהוא יזכה למה שהוא מבקש. כי בכל הדברים האלה אי אפשר לבאר בפה ובכתב. כי הם הדברים שאין להם שיעור. זה רק ביחסים הפשוטים שבין אדם לבין קונו. כל אחד ואחד יעמוד לפני השם יתברך, ועשה את העבודה הזו לבדו מול השם יתברך, ויש לך טענות, תטען אליו. תגיד להם, למה השם? למה אתה לא נותן לי? למה אתה לא... זה צריך בלב פשוט, כן? לא, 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 לא בכפירה. כי פעם הרב אמר לנו שהבדל בין הכופר למאמין זה בניגון. שהכופר אומר, למה היה שואה? איך היה שואה? גם המאמין אומר, למה היה שואה? רק המאמין אומר את זה בלב נשבע. הוא אומר, למה היה שואה? מה עשינו? מה קרה? למה כזה עונש כבד? הוא אומר את זה בלב נשבע. הרשע אומר את זה בהתרסה. זה כל ההבדל. אותה שאלה שניהם שואלים, אבל המאמין שואל את השאלה בענווה. אז גם כאן, שיש לאדם, קשה לו על השם, יש לו קושיה, למה השם לא עזרת לי? תבוא אליו, תגיד לו, השם, למה לא עזרת לי? בהכנעה תגיד את זה. הקדוש ברוך הוא ישמח לענות לך, יש לו דרכים נפלאים, איך להודיע לבן אדם כל דבר שאדם מבקש. אז את הדברים האלה אי אפשר לספר. כל אחד ייצור את היחסים שלו עם בורא עולם, וידבר איתו, וילווה את התהליכה שלו, את החיפוש שלו אחרי האמת, בקשר ישיר עם בורא עולם, ואז הקדוש ברוך הוא ינחה אותו בדרך הכי קצרה שאפשר. ואיך לעשות את זה, ומה יעבור עליו, אי אפשר לספר, ואי אפשר לבאר גם את כל העצות הקטנות שיש בתוך כל זה, כל אחד צריך להבין לבד, את כל הדברים האלה, אומר, אי אפשר לבאר בפה ובכתב, כי מהדברים שאין להם שיעור. זה, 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 זה מגיע לדקויות כאלה שאי אפשר, אי אפשר לדבר איתם, אי אפשר לדבר עליהם. לאף על פי כן, האמת הוא אמת. באמת, בסופו של דבר, עם כל הבלבולים שיש לנו, האמת הוא אמת, האמת הוא אחד, האמת לא משתנה. האמת היא כמו שהיא, ומי שחפץ באמת לאמיתו, ואינו מטעה את עצמו, בוודאי סוף כל סוף יזכה לאמת. אומר רבי נתן, סוגר לנו את זה בהבטחה, תדעו לכם, אין דבר כזה. אין דבר כזה שאדם יישאר במה שבינתיים עובר עליו, בכל התהפוכות והבלבולים שעוברים עליו, הוא לא יישאר בזה, וימשיך חזק, הלאה, הלאה, יחפש את האמת, יבקש את האמת, בוודאי סוף כל סוף יזכה לאמת. אה, יש סיפור, עם איך כזה, עם הדג. שהוא אמר לו, תגיד חמישה תהילים, ואחר כך, כאילו הרבן לא ידע את הנוחה מזה, שהוא לא רוצה להתערב לו אבל בבחירה. נכון. אבל בכל זאת הוא רואים שהוא... הוא נכנס, הוא הלך לדרך שהרבן הוא לא המליץ. נכון. הרבן הוא רמז לו. נכון. איך מסבירים את המהלך הזה? שם... הרבן הוא אמר, הוא הביא אחד גדול, אבל הוא היה יכול להיות אחד בעצמו, כאילו, נכון. הוא החזיר איזה מישהו בתשובה, אבל הוא היה יכול להיות בעצמו יותר תותח. נכון, נכון. הרבן הוא ראה שהוא לא ישבע את הרצונות שלו. הוא עדיין רצה לנסוע, אחרי שהוא אמר את החמישה כפרקים תהילים. אז אין באדם ידע, כי שר הכל יש שם אדם, אנחנו לא מזוכחים שיכולים להפוך את האור, להגיד הפנים והחוץ אותו דבר. אני חושב שזה אימונים, פשוט להתאמן. ובינתיים, כשהוא נכשל והאחת לא עולה בהחקה, אז יעשה עוד ניסוי, הלאה, יזכח את זה, יעשה תשובה וימשיך הלאה. מה אימון, מידת האמת? מה? מידת האמת של האדם בפנים. הבן אדם שהוא מזכה, הוא משווה את שני הדברים שלא אכפת לו אם ככה או ככה, גם פה הוא מרמה את עצמו. הוא אומר שלא אכפת לו, אבל באמת בתוך תוכו עדיין יש לו נטייה לאחד הצדדים, שהוא רוצה יותר את הרווח שמה. ואז אחר כך פתאום, שהוא חושב מה לעשות, בסוף נופל לו הפור דווקא לאיפה שהוא רוצה, כי הוא בעצמו מטה את הפור לשם. אז הוא לא רע, אז אחר כך הוא בא איתנו, עצמם, למה לא זכיתי לאמת? הוא משקר. את עצמו. אדם משקר את עצמו. זה אחד הפלאים הכי גדולים בעולם. זה שהוא משקר את עצמו. אדם לא יודע שהוא משקר את עצמו. אני לא יודע שאני משקר את עצמי. אני מחפש שנים, אני מחפש איפה אני משקר את עצמי. אני יודע שאני משקר את עצמי, אני לא יודע איפה, אני לא מזהה. זה משהו בפנים. בטח, אדם משקר את עצמו מתחילה ועד סוף.
אם לא הייתי משקר את עצמי, אני לא הייתי פה היום. אני מזל לנו. הרב, השאלה אם העניין הזה לא גורם לאדם להגיד טוב, אם אני, הקביעה שלי לא קובעת, ואני משווה את עצמי לרצון למעלה, אז אני בעצם כאילו מסיר מעצמי את האחריות על הכל. נלך לפה, נלך לשם, הכל זה מהרצון העליון, ככה זה צריך להיות. מה עם הבחירה? מה עם הפעולה של למטה? זו בדיוק הבחירה. כל העבודה הזו זה לא להסיר אחריות. ככה לוקחים אחריות. רק מה אני אקח אחריות על דבר שאני לא יודע? אז הוא אומר לך, הרב נתן, זה ההשתדלות שאתה יכול לעשות כדי לברר את האמת, אבל כשאתה בוחר לעשות את זה, אחריות עליך. מה זאת אומרת אחריות? ברגע שאני אמר לי מוסר עצמי כל תנותיי וחשבותיי, זה בבוקר, לפי רצונך הטוב של אותו היום, הכל. אז עכשיו איפה... קודם כל זה מועיל רק כנגד הספקות. אם אני יודע, אם בבוקר, שבת בבוקר, אני אומר, הרי אני עושה את כל מחשבותי, הדיבורה עם עשה ומדליק סיגריה, אז מה, זה לא כלום. בזה זה לא כלום. זאת אומרת, דבר ש... רגע, אתה מסעת? דבר שאני יודע שהוא נגד רצון השם, עוד פעם, דבר שאני יודע שהוא נגד רצון השם, לא שאני אגיד אני מוסר את זה להשם. אתה יודע שהשם לא רוצה, מה אתה מוסר להשם? הוא עושה הפוך. יש הרבה פעמים שהנפילה הזאת היא דווקא מלמעלה, שמרחיקים את האדם. אז איפה... אנחנו, יש לנו כלל גדול בידינו, איפה זה כוכבי אור. יש לנו כלל גדול בידינו. מה? הבאת תיק, תשתמש בו. לא, הנקודה הזאת, יש הרבה אנשים שאוהבים להתחזק מהעניין הזה שהקדוש ברוך הוא מפיל אותם מהשמיים. זה מאוד מחזק הרבה אנשים, וזה טעות. לא, זה התפרסם, זה מין מודה כזו בעולם, להגיד שאנחנו אנוסים, ושאין לנו זהו, אין לנו בחירה, ושהכל זה מהשמיים. אז הוא אומר כאן, מקווה שאני אמצא את זה, כמניין האמונה. הנה להציע שלוש הצעות בעניין האמונה. הדבר הראשון בעניין הכרח האמונה. איזה סימן זה היום? זה ספר שיחות וסיפורים, בכוכבי אור. שיחות וסיפורים. אין פה, זה עוד זין. שיחות וסיפורים עוד זין. אז בעניין הכרח האמונה, שאי אפשר להתקרב לשם בלי אמונה. הצעה שנייה, בעניין שהאמונה היא תלויה כפי הזכות של הבן אדם בקדושת הברית. ומי שנולד בקדושה, אי אפשר לבלבל אותו. אדם שנולד בקדושה, שהוא שומע דיבורי כפירה, זה לא נכנס לו באוזן. ככה הוא אומר. ממש כמו שמדברים לפני הסריס מתאוות משגל. סריס, שדברו איתו מהתאווה ההיא, זה לא מעורר בו כלום, כי אין לו תאווה כזו. הוא אומר ככה, אדם קדוש, מדברים איתו מכפירות, הוא בכלל לא מבין מה מוצאים ממנו. הצעה שלישית, זה הנקודה שלנו, מה שנראה מצירופי דברי רבנו ז"ל, ששני ההפכים הנמצאים בידיעה והבחירה, אז הרי את הסתירה הזו כולם מכירים, של הידיעה והבחירה, שאם יש לי בחירה, אם השם יודע מה אני אעשה, אז איך יש לי בחירה? הרי הוא יודע כבר מה אני אבחר, אז איזה מין בחירה זו שהוא כבר יודע מה אני אבחר? כן, כולם יודעים את השאלה הזאת. אז שני ההפכים האלה נחשבים במדינת, אלה שני ההפכים גם בדברי הנשמה והבחירה. הנשמה גם כן היא באותו מצב, באותו מקום, שהיא למעלה הבחירה, יודעת את האמת, הכל ברור לה, ובכל זאת יש למעלה את הבחירה, אני פה לא יודע מה הנשמה יודעת. כי אף על פי שגם זה, גם צד הנשמה והידיעה, אמת ויציב, כי באמת הנשמה יודעת. אבל בזה העולם יש לנו, תשמעו טוב, בזה העולם יש לנו לסלק את דעתנו ולבבנו מלבוא כלל בדבר הנשמה והידיעה. אנחנו צריכים להפסיק, לא להסתכל בכלל על הצד הזה, ואין לנו לשום מליבנו, רק צד הבחירה. אנחנו צריכים לחשוב כל דבר שאני עושה, האחריות עליי. אני בוחר בזה, ואם אני טועה, אני אשלם על זה. ואם אני זוכה, אם אתה זוכה, אתה זוכה. אבל הוא אומר, העיקר התבנות שלנו בעולם, זה לקחת על עצמנו את האחריות. וגם העבודה הזאת, היא כיוון שאני לא יודע מה היה האמת, איך אני אקח אחריות? איך אני אקח? אני לא יודע מה לעשות. הוא אומר, אז זה האחריות שלך. שלא יהיה אכפת לך, אם ככה או ככה. אז פה האחריות שלך, את זה תעשה. ואחר כך תמסור להשם, יותר מזה אני לא יכול לעשות. רגע, הרב, מחילה, אבל רק לבאר את הנקודה הזאת. בן אדם יש לו יצרה שהוא מלאך, הוא לא דבר רוחני. עכשיו כתוב, אלמלא הקדוש ברוך הוא מסייעו, אין יכול, נכון? נכון. זאת אומרת שעכשיו ההוא שנכנס לאוטו בשבת, והוא יודע, כבר היה בסמינר, אמרו לו שבת, אמרו לו סקילה, כל ה... ועכשיו הוא נכנס. אני לא יודע עד כמה הבחירה, הרי בסך הכל...
למה אנחנו לא נכנסים לאוטו היום? כי כבר אין לנו בחירה. אתה לא יכול היום להיכנס לאוטו ולהגיד יש לי בחירה להניע. אין לך בחירה כבר, זהו. הבחירה נתלה. יש לנו בחירה במידה מסוימת, אבל ברגע שיש לך את ההבנה הזו, נגמר. אותו אחד הוא לא בנקודה של שקול עכשיו, להיכנס. יש לו עכשיו רצח בעצמות להיכנס ולנסוע לים עכשיו. אז אם מלא הקדוש ברוך הוא מסיור, אינו יכול לו, זה לא, זה דבר מי... אז שוב, גם את הקצה הזה אנחנו לא מדברים ממנו. יש שני קצוות שאנחנו לא מדברים ממנו. אחד מה שאני יודע שהשם רוצה, ולא שאני להגיד לשם, תעשה איך שאתה רוצה. אני אמרתי לך מה אני רוצה, לעשה. כמו לעשן בשבת, אתה יודע שלא. בסדר, אני. אבל אתה... יש את הצד השני, שלא רק שאני לא יודע, גם אין לי שום התחלה בזה בכלל. אין לי שום חיבור לזה בכלל. אז גם שם אין בחירה. גם שם אין טענה. אנחנו מדברים פה רק על מצב שאדם רוצה לעשות את רצון השם, והוא לא יודע אם כן או לא. רק על זה, על שאר הדברים, אדם מותמים בשאר הדברים. או שהוא פושע או שהוא צדיק, או שהוא לא יודע מה, כל החילונים, תינוק שנשבע, מביא חטאת אחד על כל, גם זה סבר, גם זה מחלוקת. זה רק לרב שמואל מביא חטאת, לרבי יוחנן וריש לקיש פטור מכלום, שום דבר. כלום, הוא לא אשם על כלום. אני לא יודע, גם לרב שמואל צריך להגיד שזה גזירת הכתוב. לא על החילונים, אפשר להגיד גם על הדתיים. כי כל הגדול מחברו יצחו גדול ממנו. אבל תינוק שנשבע זה משהו אחר. גם יש בעיות אחרות, יש להם זכויות ויש להם בעיות, גם כן. על כל פנים, הנקודה שלנו זה בעניין הספקות, במקום שאדם לא יודע. ואז האחריות שלו זה לברר את הספק. ובאמת, באמת מה שאומר, שבזמן שהוא טועה, הוא לא נהנש על זה. אם הוא באמת עשה את העבודה שלו, והוא הלך בתמימות, בצד מה שהוא חשב שזה אמת, וזה היה טעות, הוא לא נהנש על זה. הוא לא נהנש על זה, זה לא נקרא טעות. זה לא נקרא טעות. הקדוש ברוך הוא לא מודד את הטעות לפי התוצאה, אלא לפי הכוונה. אחר כך הוא חוזר על זה כמה פעמים. שרחמן עלי בבית. אפילו בעת שנתאחת שלנו באיזה שקר, אינו נהנש על זה. מאחר שכוונתו לשמיים, הכל בכוונה. הכל תלוי בכוונה. יש מקום שאומר בפירוש, רחמן עלי בבית. כן, אני אומר. כן. ואפילו אם לפעמים נודע לו אחר כך שטעה עצמו באיזה דבר, אף על פי כן, אם היה כוונתו רצויה באמת, נחשב הכל לאמת, כי רחמן עלי בבית. הקדוש ברוך הוא שופט את האדם לפי הרצון שלו, אם הוא באמת רוצה את האמת. על זה יהיה המשפט שלו. ואז אם הוא טעה, אז הוא טעה, מה הוא יכול לעשות? מה הוא יכול לעשות? אבל באמת, זה עיקר הבחירה. ואולי יש פה עוד איזה דבר אחד, כי הוא ממשיך עוד הלאה, בעניין שביטולו של ביטול השקר על ידי ריבוי השקר, אז לא נוכל להיכנס יותר לכל זה עכשיו. זה על פי תורה נ"א של האמת והשקר, בהלכות בהמה וחיה טהורה. זה סימני חיות ובהמות. שייך לעניין מה שכתוב שם, שדייק על ידי ריבוי השקר נתגלה האמת אחר כך. אז כאן רבי נתן קצת מרכז את זה, אז נקרא את זה עכשיו. וכן מבואר מעין זה בשיחותיו הקדושות של רבנו ז"ל, שסיפר משל מאחד שהלך בדרך, שנפל עליו גזלן. ולקח כל אשר לו, והניחו. שפשוט נפל עליו שודד, שדד אותו, לקח לו את כל מה שהיה לו, ועזב אותו, התחיל ללכת. והתחיל לנגזל לבקש מהגזלן. אז הוא אמר לו, היי, רגע, לפני שאתה הולך, היות שזה זמן רב שהייתי נע ונעת מביתי להביא טרף לביתי, עד שקיבצתי זה אסך, כל כך הרבה זמן עבדתי בשביל הכסף הזה, ואתה כשאבוא לביתי בידיים רקניות, איך אשא פניי? מה אני אגיד לה לאשתי? מה אני אגיד לילדים? מה אני אגיד לשכנים? לבעלי חובות? מה אני אגיד להם? כי לא יאמינו לי כלל שנפל עליי גזלן. אני אגיד להם ששדדו אותי, אני אגיד לי את הרמה, את השקן, את הבזבז את הכסף. וכן אני מבקש ממך, כל פנים תעשה בי סימן שנפלת עליי. תעשה לי רק סימן ששדדת אותי, רק זה אני מבקש לך, תקח את הכסף, לך. אבל תעשה לי סימן פה, ככה, תראה פה איזה כדור אחד שירו, שהיה פה קרב, שירו בי. אז אני מבקש ממך, ופשט לו כנף בגדו, כדי שיורי הגזלן בכנס שריפה שלו בכנף בגדו, כדי שיהיה לו סימן שנפל עליו גזלן. וכן עשה הגזלן אמר לו, כזו בקשה הוא לא אומר לו, לראות איזה כדור אחד, למה לא? אחר כך ביקשו עוד הפעם, שיורה בו עוד בכובע שלו, כי אולי לא יאמינו בשביל סימן אחד, אולי יגידו מה זה, מה זה הדבר הזה, אולי לא יאמינו לו, יגידו מה החור הזה, זה מסיגריה, זה לא מכדור. אז הוא אומר, תן לי אחד בכובע. ומילא משל אותו עוד הפעם, ויורה בו עוד, וכן ביקש ממנו עוד, שיורה בו עוד בשאר מקומות בבגדיו. אני רוצה שיראו שנלחמתי, שיגידו, שלא יגידו מה ויתרת, למה לא נלחמת? נלחמתי, תראו, כדור פה, כדור פה, בנס אני חי. כדי שלא סימנים הרבה, וכן עשה הגזלן. אחר כך ביקש עוד הפעם, שיורה בו עוד באיזה מקום, אחד פה גם כן.
השיב לו הגזלן, אין לי עוד, אין לי עוד כדורים. כבר קלה הכל. ותראה ששמע נגזלן שאין לו עוד כן כדורים, מיד תפס את הגזלן באופו, תפס אותו בעורף, הורידו לארץ, לקח ממנו כל הגזלה שגזל ממנו הלך לביתו בשלום. אין לו כוח. אז נמרו לו הכדורים, הוא לקח לו את כל הכסף, שדד אותו בחזרה. היה לי חבר, היה מאבטח בוושינגטון, בשגרירות שם, לא יודע, משהו ממשלתי. היה מאבטח שם. בשבת אחד היה לו חופש בשבת, הוא הלך לטייל, זה בניו יורק, לא בוושינגטון, בסנטרל פארק. הלך לטייל קצת בשבת בבוקר, הוא הולך שם וכך, שהוא מטייל בפארק, הוא שומע מישהו רץ מאחוריו. וישר הוא מאבטח, הוא רגיש מאוד. ישר הוא הרגיש שמשהו פה לא בסדר, נדרך ככה, והלך ככה בדריכות, ותובר על ידו איזה קושי בריצה, ותובר על ידו, ישר הוא בודק את הכיס, אין ארנק. אין ארנק, רץ על הקושי, קפץ עליו, איפה תביא את הארנק? קח את הארנק, נתנו את הארנק, החזיר את הארנק. אבל חשק לטייל כבר לא היה לו. זה כבר לא היה לו. חזר הביתה, חזר, היה לו איזה חדר שם במלון, או באיזשהו מקום שהוא גר, חזר הביתה, הוא חוזר הביתה, רואה את הארנק שלו לשולחן. הוא שדד קושי, הוא שדד קושי באמצע היום. באמצע היום, באמצע ניו יורק. שמעת מידע? אז זהו, אז ברגע, אז תכף שהוא שמע שאין לו גזלן, אין לו יותר כדורים, משר קפץ עליו, הוריד אותו לארץ, אמר לו תביא את הארנק, לקח את הארנק, חזר הביתה בשלום, וסיפר זאת, למעשה רבנו סיפר את הסיפור הזה, לעניין שלפעמים כשפוגעים עם כופרים, או מתנגדים, והם מתווכחים הרבה כנגד האמת, ופוערים פיהם לבלי חוק, וריבוי דברים, וטענות, והמטלאות של הבל, שצריכים להמתין להם, עד שיכלו דבריהם, ואחר כך יתבטלו דבריהם ממילא. הם מרוב שנותנים להם לדבר, הם כל כך ממשיכים, הם מפריזים, הם מגדילים בטענות שלהם, כי אם מדברים איתם עונים להם, אז הם נלחמים. והם לא מקשיבים בכלל. מי שמכיר את העניינים האלה, רואה שאלה שמתווכחים בכלל לא מקשיבים אחד לשני. רק כל אחד רוצה להגיד את הטענה שלו. אבל ברגע שאתה שותק לו ונותן לו לדבר, הוא מדבר, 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 עד הקצה של הדיבורים שלו. ואז הוא בעצמו רואה שהוא מדבר שטויות. כן, זה מה שקורה. זה מה שקורה. זה מנת כל רוחו יוציא כסיל. וחכם באחור יש הבחן. זה בחינת הנעל, שכאשר הם מרבים מאוד בשקרים וכזבים ורמאות והקמימיות, הם מרבים כל כך עד שיכלו שקריהם לגמרי, ואז יתגלה האמת לאמיתו, לנו ולכל העולם. אמן ואמן. מה זה לא 52 דקות?